גזעניזציה, מה אתה אומר? יש לו גם גזענות אזורית. ברור, אתמול ראינו איפה באת ממנו. אחי, זה שאנשים מודים שהם גרים בגדרה, זה כבר יפה. רון נשר נגד אנשים שמודים שהם גרים בגדרה. ואם את שמנה שגרה בגדרה, רון נשר נגדך פעמיים. אם את אוכלת שווארמה שאת גרה בגדרה, אוי ואב. אם את אוכלת שווארמה שמנה ואת גרה בגדרה. הסחורה של מנקיס כל כך חזקה שרון אמר עכשיו איזי וגברי במשפט אחד, נכון? אין, מנקיס, אני אעזוב אתכם, אתם גרמתם לי לשמוע איזי. שתבינו כמה עשת לך חזקה. בא לי הסאטלה שלך, אם בא לך יש קישור, ססוני, יאח, אתה כבר מעל 21, ססוני, אם אתה מעל 21, לך, תגיד להם שרון נשר שלח אותך, ואני אגיד למנקיס בוטיק, נשמות שלי, מאור ססוני זה אח יקר שלי, מאור ססוני זה תמונה שאני אשים בקנבס אצלי באולפן, באימא שלי, זה אחד התמונות הכי יפות של סקאי עליי שאי פעם עשו לי, והוא בירך אותי והיה בהופעה הראשונה שלי בזאפה ביסייד, ביום הולדת שהייתה לי, שהיה 804 איש, אז הוא היה שם הגבר הזה. וריגש אותי, פתאום ראיתי אותו חמור, גדול, אתה יודע, ואז אמרתי לעצמי, וואו, אני זקן. אני זקן, אני זוכר את הילד הזה עומד על סלע עם חבר שלו מאופר בפנים, והיה איזה ילד בן 14, אני יודע מה. זוכר את האיומים של רון פעם? תקלוט מה הוא רושם לי. אם אתה לא מזמינתי לחתונה, אתה לא גבר, מאור ססוני. אומר, ולא בשביל הופעה או משהו כזה. אבל אני לא מאמין שאתה... אחי, אנשים... פאק, אני מכיר אותו מגיל 14, שתבין. זה הילד הזה שהיה... לא, היה תמונה מאוד יפה שנורא התלהבתי מנה בסקאי עליי, שהיה שני חבר'ה שעומדים על סלע בים כזה, כמו בנעריה או איזה משהו כזה, אתה יודע, על סלע כזה יפה, דפקו פוזה כזאת נייס, ואמרתי, יו, זו תמונה שאני מת לתקוע כאילו, הייתי עושה אותה עכשיו בקנבס וזה. וזה הוא... אפשר מעל 18 או שצריך מעל 21? אני ממליץ לכם מעל 21, כי אם אתם לפני גיוס וזה פה ושם, אבל שוב, אתם יודעים, אתם דור שלא מקשיב למה שאומרים לו, אז... ובן 16 בליווי... מה אתה פגר? מה זה, אם אני לא אומר לך מזל טוב, זה לא נחשב, ססוני. מה אתה דפוק? רון ובן 16 בליווי מבוגר גם. אני מחתן אתכם, אני. אני רוצה להיות הרב, כבוד הרב. ואנחנו נריב, אני אחרחר שם ריב בחופה, אתה חושב זה מטורף ואני אהיה כבוד הרב. איזה קטע. אין עכשיו פנגו, נכון? איזה פנגו, מי? איזה פקח? פנגו פה בעצם. לא, לא ציקים. זה לא נותן כי אין פה, אחי, פקחים לא יודעים מה זה הרחוב הזה. מה זה היה יורדת, תזכיר לי? בוא נשלום משום. איזה? איפה אנחנו? חביביאן! תראה מה זה, חביביאן! אנחנו אצל עדנה בבית. באנו להרים לכם ולספר לכם שהתמחור כבר קיים. יש שם. איך אמרנו? A24? כן, A24, זה השם של הזה, A24 Sessions, זה המקום שלנו, 824, והסלוגן שלנו זה 24-8, די כבר! תודה. 24-8 זה הסלוגן. מה פספסתי? אתה מכיר שתי סקנות? מכיר משפחת טאק? יופי. זה הסיבה למה אין סקנות במשפחת טאק. יש רק סקנים. מתי אתה מתחיל להניע? אני צריך קודם לשים דלק, כפרה. ואז, כי ככה לא יניע לי. אתה מבין? בקבוק גדול, הים כחול. יפה, בונה, למדת מעצה לכתוב. איזה יופי. ואז תלמד מ9 איך לקחת את אותו דבר, את הים הכחול. ואז נגיד כך, all באנגלית, זה הכל. כך בעברית, זה טייק. כך הכל, כך all. כך בעברית זה טייק? כך בעברית זה טייק? כן, למדת את זה. באנגלית, כך באנגלית זה טייק. לא, אבל מטומטם, אמרתי. ראיתי שאתה מסטול כבר. יואו, הנה, הבנת, אני מסטול, כן, רק שאני מסטול, אני יותר אינטליגנט מ-99.9% מהאנשים בארץ ומ-100% מהאנשים בטיקטוק. אתה יודע איזה מטורף זה? תעשה רועי לוי בחיית. נו, בקיצור, בקיצור, מה אני בא להגיד לכם? בוא נה, חבר'ה, איתי ברדון, הגבר התותחי הזה, הוא הוציא היום שיר. ואני רוצה עכשיו, מי שגבר, שיכנס עכשיו, איתי, אתה הלכת על איתי ברדון ביוטיוב או על לון וולף? מה הלכת? זאב בודד או שאתה איתי ברדון? בוא, תשים את השיר של איתי, בוא נפרגן לו. אנחנו אמנם לא בפה מלא עכשיו, אבל איתי הוא נשמה טהורה ואנחנו אוהבים אותו. אביר לילה, אחלה, לון וולף. לון וולף, הגבר, ילד זהב. ילד. הוציא שיר חדש היום, מי שאוהב אותי ומכבד אותי, ייכנס לשם, יגיב שהוא הגיע מהלייב ויפרגן לו. ויהיה גבר. הלכתי על בר אדון, יאללה בר אדון. בר אדון, תרשום בר אדון. בר אדון.
אין, לא מוצא, איך קוראים לשיר? אה? איך קוראים לשיר, איתי? איך קוראים לשיר? מה, בן בן בשידור? נב נב? סן סן בלסט? נו מה? מצאת? לא, לא. רגע, איתי ירשום לנו תכף. השיר נקרא לא נמאס לי, לא נמאס לו, לא נמאס לי. אופה, הנה. מצאת? יאללה, תביא, בוא נפרגן לו, תביא. יאללה, איתי הגבר. יש קליפ, יש קליפ? מילים. עוד ביי רג'ה, שלמה רג'ה, אח יקר. איזה ביט סטייל גטו דרים של נאס כזה. איך בוא נה, איתי! אחלה גבר! איזה נשמה, תשתמי תחייך. מחר אני אעשה את זה גם בפה מלא ואני אשמיע את השיר. שתוכל גם לשמור את זה בווידאו ושתראה את השיר שלך ברקע גם, יא נשמה. אתם יודעים מה? בוא נעשה דבר כזה. כנסו עכשיו, תרשמו בר אדון לא נמאס לי ביוטיוב. תגיבו תגובות שבאתם מהלייב שלי, בסדר? ותגידו לו מה אתם חושבים על השיר. מחר בפה מלא, לפני כניסת שבת, אני עושה לכם לייב ריאקשני מיוחד, בסדר? כי מחר ירד גשם אז אנחנו סביר להניח לא נעשה פרלמנט. אני עושה לכם לייב ארוך בפה מלא, עם ריאקשנים, ואני אכנס, אני רוצה לראות מי יגיב אצלו, ואחד מכם שיגיב, מקבל מני מתנה. סבבה? ולא מתנה של ויקי עזרה. מתנה רצינית, כמו שצריך. בסדר? אז יאללה. מחר אני נכנס. כנסו עכשיו, תרשמו, לא נמאס לי, של בר אדון. תרשמו בר אדון, עם נון סופית. כנסו, פרגנו לו, שתפו, תייגו אותו, ואני מחר, אחד מכם, נזכה במשהו שהוא מאוד רוצה. מבטיח לכם. כמה ג'וינטים אתה מריץ? מה, יש פה 50 אנשים, מתוכם שלושה לא מעשנים, אז הכל לי. הכל לי, הכל לי, הכל אני. מה אתה חושב על המחאה שהייתה בגימנסיה? מה קרה? מה היה בגימנסיה? רבו שהכניסו ילד מזרחי לבית ספר? אה, המנהל שם לא נתן לילדים להניח תפילין. אז זה לא רחוק מהכניסו ילדים מזרחיים לבית ספר. אז בגלל זה הם העלו סטורים של היום אני הולך לגימנסיה להליח זה, כל הרוכבי מציאות האלה, נו באמת. כל הצדיקים. כן, כולם, היום אני הולך לפתוח עמדת תפילין בגימנסיה. כדי לראות מי שדאי, כאילו אני לא יודע מה יותר מגעיל, אלה שכאילו מונעים מאנשים להניח תפילין או אלה שרוכבים על המציאה ומצלמים את עצמם הולכים לפתוח עמדת תפילין. כי בלי המצלמה אתה לא יכול לפתוח את העמדה אחי, לא יבואו אנשים, אתה מבין? קובי פרץ הניח תפילין שם, כן כן, הוא ועוד מישהו, לא זוכר מי זה היה חיים גוזלי או לא זוכר מי זה היה כזה מגוחך כל הרכיבות האלה, אני באמת, די. מתי דונדה יוצא לספוטיפיי? לא יצא, זה על ביט לא מקורי. מה זה? איך הדובונים? פירק לי את התחת לטיבט. מה קרה, מה קרה? מה קרה, מה קרה? ראיתי פוסט מוזר, עצרת מלכה. ראיתי פוסט? מלון. אחי, בוא נראה עכשיו מה זה מוצא שעצרת תמיכה שתימשך, עצרת תמיכה במי? בחטופים כאילו. הנה עוד רכיבה עם מיטב האמנים, בואו לתמוך בחטופים עם מיטב האמנים. רק ביום שבת, הרל סקאט, זה ומי מפרסם את זה? ערב טוב עם גיא פינס. ביי. נמאס, נמאס כבר מהרכיבה הזאת, נמאס כבר מהרכיבה הזאת. עושים לשטויות. מי?
לא, אתה לא מתעסק בשטויות. בדרך כלל, אלעד ביום יום, הוא לא בדיוק ככה בא, מראה לי, תראה, שמעת ש... לא. מה זה? חביביה. תשים את הטלפון, שיראו כולם, מה שיראו. נו, דבר. מה הוא שם? מה הולך? איזה דרך להיות בלייב, יאללה. איך הוא נכנס ללייב? איך הוא נכנס ללייב? מה זה, לבן? לא, לא, זה חול. מה קורה? מה המצב? אתה פיין רצח, אחי, תודה, אמיליון, יא גבר. אז באיזה אופן יש לתמוך בחטופים? לא לעשות הצהרות, לא לעשות מסיבות, לא להרוויח על זה ממפרסמים, ולא בולשיט. אתה רוצה לתמוך בחטופים? תקרא תהילים. כל יום, תעשה מפגשים עם אנשים ותקראו תהילים, לא במצלמות. מה דעתך לתמוך בחטופים, לא במצלמות? מה אתה אומר, אפשר דבר כזה או שאתם לא יכולים לעשות את זה בלי מצלמות? רון, איזה ישיבה, אה? כן, תכף נגמרת, אבל תכף עוזלת, היא תכף נעזלת. נעזלת היא. איפה אתה? בבית שלך? פתחתי את העיתון במדור הכלכלה, בסדר. וואלה, לא חשבתי על זה, בסדר. עידן, עמד שתי אנשים, נכון. הגבתי שם, מאור ססוני הוא גבר. רון, למה אתה חושב שיש סלבים שצופים לך בלייבים? כי הם תמיד רוצים להיזכר במה אין להם אומץ להיות. אז הם נכנסים ללייבים של רון אשר, אני יודע גם את השמות שלהם, אני יודע מי הם שנמצאים פה. יש הרבה אנשים שהם היו מתים להיות רון אשר. היו מתים להיות רון אשר, אבל הם לא יכולים להיות רון אשר. א', הבולבול שלהם קטן מדי, ב', אין להם שק. זה בעייתי. אתה רואה, לי אין את זה במהלך היום. אחלה כוח יש לך. מה? אחלה של כוח. כבר נכנסו? בונה, תראה כמה אנשים נכנסו להגיב אצל איתי, הנשמות, אני חולה עליכם. סמכו את הילד הזה בשבילי, בבקשה. הצל גם צופה בך לפעמים? לא, אני יותר מדי מואר. וואי, מה יש לי לספר לך? נו, ספרי. משהו טוב, משהו טוב, או משהו עכשיו... מוזיקה חוברת לך, אתה מרגיש לי זאת פעם ב... מלחיץ, מלחיץ. ג'סי, את עולה לספר לי או שבפרטי? אוקיי. דיברת עם נצל, דיברת עם רון. עם הצל, הוא בא להגיד. דיברת עם הצל. עם הצל. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 בינתיים. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 23, כרגיל, 23, יצא לנו מייקל ג'ורדן, רבותיי וגבירותיי, ובגלל שמנקיז איתנו פה, אם מנקיז איתנו פה, מנקיז תעשו סימן, בבקשה. מנקיז תעשו סימן, אנחנו הולכים לעשות משהו לכבוד מנקיז, שלא עשיתי לכבוד אף אחד. איפה מנקיז איתנו? מנקיז, אתם איתנו פה, לא אר? מה אור? אתה מדבר פה עם מישהו? מנקיז איתנו פה? מנקיז, מי איתנו? אתם פה מנקיזים? לא נראה לי, אנחנו עושים, הוא שואל אם אנחנו עושים ישיבה, איזה ישיבה? אני הולך עכשיו לחרבן ולאכול מקדונלדס, אני הולך עכשיו סנג'ר את אלעד לקחת אותנו לטייסים, ואז נמצא מהטייסים חזרה. פרינצי. זובי, אני מוציא אותו. זה מה שאני אקח אותך. כי אני החלטתי שאתה תיקח אותי. שותפים בחרתי, שותפים. וגברים אינם הם. ומי לקח אותי? גברים אינם הם, אינם. אתה רואה, אני קניתי לאלעד מתנה מצית, היא עד היום עובדת. ומי לוקח אותי? אתה טייסים סבב עליך, לא? כן, תן לי לבדוק. שאתה רוצה להגיד לך בבית. רגע, שים את זה פה לפני שזה... שכחתי שמנקיז מביאים את הדברים שלהם בערכות, כאילו זה... שים את זה פה.
ואת זה נשים פה. ונתנו לי לחלק לחבר'ה גם מתנה, שכחתי שהדוגמן שנראה כמו ליד מאיר נתן לי לחלק, למרות שאתה לא מעשן, אז כך שיהיה לך קודם כל כססונית יפה. מחכים לכם באולפן אצלי, מי שרוצה יקבל כך, ולך אמר לי להביא, יש פה גם את הברקוד של המנקיז בוטיק, מי שיבוא, לקוחות ראשונים יקבלו ממני מתנה גם את זה. מגיע לך לאכול מקדונלדס, תודה חיים שלי. התחלנו עם הסחי, מי סחי? מי ביאבטומטה? מישהו הגיב פה משהו? יאללה, מישהו נכנס ללייב של רון אשר בשביל לפגוש את רון אשר. בוא, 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 בוא. אם עזבתי את המחתרת, בכל תרועה עזבתי את המחתרת. זה לא בריא עדיין? למה? אז רגע, שנייה. אתה את שלך מקבל עם מרשם, נכון? זה לא בריא, אחי. זה לא בריא, רק רופאים נותנים את זה. נשוי, אני הוא פנוי. בואו לחבר'ה, הנה, עדי וקנין, עדי ווקנין, ווקנין ומעיין ביטון. יאללה, יש לנו זיווג, חבר'ה, יש זיווג. תגידו מזל טוב. תגידו מזל טוב. תגידו מזלת. מטוס זעיר ללא טייס. יפה. מי החמש טופ שלך בארצות הברית ראפ? מי עברית אותך לימד ספר בית? מה זה היה? מה הוא רשם לי פה, אחי? מה, אתה עושה צחוק? איזה תחביר? מי החמש טופ שלך בערב ראפ? מדהים. אוקיי, אז אני אגיד לך, איתי בחר, ג'יי קול, בסטה ריימס, שלי אמרת, מתד מן, מוס דף, That will be the day. רדמן, כן, רדמן. כמו שאמרתי, רדמן, אבל לא נגדס לי את הדי. לא, אחי, אני על סוכריות, מה אתה רוצה? כי אני מכיר את הטורפיים, בגלל זה. תפסיק להשד, תראה איך אתה משתעל. איתמר, לך תטפס על קירות, מה אתה מבלבל את המוח, כפרה? מה אתה זה? תיכנס לתמונה של הזברה, תוציא את האפיפון, מה אתה עכשיו אף? אתה מבין שהבן אדם לא יודע מה זה איתמר מטפס על קירות? על מה גדלת בגדרה? על מה? תסביר לי, על מה? על מני ממטרה? על מה גדלת? כאילו, אני חושב שזה כאילו זה, מי מספר את זה בסרט? עברת אלפים שקל, כפר, או לא אמרת שיש פה שתי בולבולים, נשמה זה ארוך מדי, אתה מבין, זה מה שקרה. לזה קראו לזה ברית מילים באותו יום. ואני החלטתי, כתבתי את השיר על התהליך הזה של מה שקרה, מדהים. אין דברים כאלה. תשחרר את הסוכריות רגע, אחי. מה תשחרר? אתה רוצה לראות אותה? לא, אבל היא מתחת לכל הערכה. זה כמו סאור פאץ', הנה, תראה, כמו סאור פאץ', אתה רואה? עם עטיפה של קונדום. במקרה שלי אקסטרה, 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 לארג'. מה יש לסטפן שם? סטפן יש לו שם לא כמו שיש לרון אשר. אם דודו פרוק היה שר את השיר עליי, השיר גם היה יותר ארוך. איזה פאנצ'ים, אני לא יכול. אחי צריך טוב אלבום על הסוכריות האלה. אה? עם השיר של דודו פרוק, היה עליי, הוא היה פיזית יותר ארוך, גם איזה סיגנדר. שלום לכם. יש לך פנים כמו של נשר, זה למה קוראים לך רון נשר? וואו, איך עלית על זה? יש לך פנים כמו של איציק, בגלל זה קוראים לך איציק. ראית איזה קטע, מה? מה, איזה קסורית מגניבה? קססונאית, אחי. רון, אתה חושב שגוש קקה טוב זה underrated? גוש קקה טוב זה underrated? לא מעריכים את היציאה, אבל אתה צריך לשאול לעצמך למה אתה כל כך נהנה מגוש קקה טוב. זה כי הג'יספוט של הגבר נמצא ברקטום, כמו שמומי כבר סיפר לאלעד בשיעורים הפרטיים שלהם. כל התפילות שלי בתור דעתי. זה משהו, תקשיבו, לזה מהבית, אני אומר לך. מה זה? לא, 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 לא
אני אמצא עליו איזה משהו, והוא לא יצא מהבית. הוא ימצא עליי איזה משהו, מה תמצא עליי? אתה לא יכול למצוא, להמציא. הנה, בבקשה, הנה, שמעתם את זה פה, מעכשיו כל מה שתגיד בוטל, אתה רואה? כמה יש פה 100 איש, אני אמצא את זה לאלפים. מזלזל, כמה יש פה 100 איש, אתה רוצה? לא, אני לא מזלזל. אתה רוצה לפתוח לייב רגע שאני ארים לך את הצופים? נו, אז מה, שעת 8. יש לך שכנים. יש מקום במישן. איי, דם, אתה לא תשחרר את מומי ואלעד. לא טרול, אני לא אשחרר את מומי ואלעד. סביר להניח, אם זה טרול והוא שואל על מומי ואלעד, זה מישהו שישב איתנו באולפן. זה אומר שזה אחד מהמשטאפים. מי המשטאפ באולפן? רון, באתגר אותך, תן פריסטייל על המקום. אני לא יודע פריסטייל, אבל בוא ננסה. איך עושים פריסטייל? אני אעשה לך ביטבוקס, אתה תחרטט מילים. לחרטט, סתם ככה. שירה את כל בואי נגיד, זה מה ששארים? זה ראפ. הרי סביר להניח שאת כל בואי נגיד הוא כתב בפרי סטייל, באולפן. שירה את כל בואי נגיד. כולי בהיי. לא, לא. רון, ג'סטין ביבר מוכשר מאוד. הזקן שלך עשוי מנוצות של נשר. וואו, החולצה שלך עשויה מזרועות של איציק. נו, באמת, חשבתי שתעשה ראפ, כפר עליך. אני לא יודע לעשות פריסטייל, אחי, אני לא רואה בזה אומנות אפילו. הם שרים על מה שקורה סביבם. זה לא... לא, יש לך פריסטייל על הפולסט, זה מרים, תופקים לך ורסים, כאילו. אחי, נו. אה? הרוב כתוב. ראיתי מספיק פריסטיילים, נראה לך באמת שזה אילתור. איך כל הסטייפרים האלה שאתה רואה, הם לא קוראים? הרי מק עושה את זה, גם הרי מק הוא עושה מטריק מאוד ישן בפרי סטייל. רוב הקטעים מסביב כתובים, מה שהוא דוחף באמצע זה ברז. הוא מוצא את הזמן הנכון ומכניס שם בר לפי מה שביקשת ממנו. זה מה שעושים בתכלס. פרי סטייל, אתה אמור לקחת באותו רגע נושא ולפורק עליו. שיר. משמעות. מאוד לא מכבד שאתה יורד על יוצר שלא פחות טוב ממך, הוא פחות טוב ממני, כפרה. מיי דוג בטי, איזי הרבה פחות טוב ממני, נשמה. כמה אנשים בתעשייה הלכו שהוא יכתוב להם שיר? לא הרבה. כמה מהשירים שהוא כתב לאחרים תפסו מקום ראשון בגלגלץ? אפס. כמה ממה שהוא כתב תפס מקום ראשון בחמים? אפס. אז ליטרלי הוא פחות טוב ממני. אין מה לעשות. או, את מתקשרת אליו, הפאנטון שלו זה M&M. אני, המוזיקה שלי זה M&M. אני עושה את מה שאין לו אומץ לעשות, את מבינה? לעשות שירי שמלץ לילדים, אני כבר עשיתי. לעשות שירים אבל גם לגברים ולהצמיח להם שערות על הביצים, גם עשיתי. לפרק לאנשים את הניסויים משיר, זה גם עשיתי. אני חושב שרון לא רואה ממטר את איזי. לא, אני לא רואה אותו ממטר וארבע סנטימטר, כי הוא רק מטר, אני שתי מטר ארבע. כפרה. למה אתה כל כך שונא אותו? אני לא שונא אותו. אני לא אוהב אותו. אני לא חייב לשנוא אותו אם אני לא אוהב אותו. השיר שלך עם איתי ואנה מושלם. לא, הוא לא, אבל בסדר. שיר הכי יפה של רון, אין קדוש בכנען. יש מצב. איתי ואנה, יש עידו ואנה. עידו ואנה. אחי, אני קורא מדובונים, אחי. אני... איך קנדריק למר לדעתך? הוא לא ג'יי קול. ערב טוב, תחכה, תכף הולכים. מה קרה? מה, אתה לא יכול להמתין? וזוכרים שכשבאנו הוא אמר, מה, נתקלחתי, אני זה. זוכר או לא? זוכר או לא? בבקשה. אתה, אני מת. נתקלח אותם. אני הולך לקחת, עכשיו הוא אמר, אני נתקלח. לא, לא אמרתי את זה. עכשיו הוא אמר, אני נתקלח. שמעו שזה בלייב, אתה יודע שאנחנו נשלח לו את זה מחר מהלייב. נשלח לי את זה מחר מהלייב. נשלח לי את זה מחר מהלייב. הנה, גם רושמים, הוא אמר, אני הולך להתקלח, בבקשה. אני הולך להתקלח. סוף הפוריים. אחי, בקיצר. בית משפט חיבוק. לא אהבתי, לא אהבתי, תביאו, לא גברי, אלה בגבריות. יש לך מאפרה מגניבה? לא. מישהו רוצה לאפר לי מגניב? אבא, השיר מספר אחת שלך לא יעזור? טוב. קריס בראון או מייקל ג'קסון? מייקל ג'קסון, אני לא יודעת. מה, קומר על קארי 11? קומר על קארי 11? מה זה? מה? לתפוס בגלל מלחמה זה לא תפס את הכפר. זה לרכב על גופות, ולהיות היחידי שהוציא באותו יום. מה
מתי אני עושה דיס על איזי? אחרי שאני אעשה על בן זיני. אני לא עושה דיס על כוכבי ילדים, כפרה. ערב טוב, אח, מה שלומך? ניסית להדות וויד נקי כמובן? לא. אין לי ריאות, אתה רואה? מה... מישהו יודע לאן נעלם שמוליק תייר? כפרה, הוא לא נעלם, הוא תייר. הוא פשוט לא מתייר פה כרגע. הוא מתייר במקומות אחרים. מה קרה לקול שלך? פתאום הוא נהיה יותר רווה כזה. בכוונה כלום. מה אומר על נעליים קארי 11? מה זה קארי 11? נעליים של הודי? נו תענה, לענות על מה? עדי ווקנין? מה זה ווקנין? זה לא ווקנין? למה קיללת את גברת שווארמה? לא קיללתי, אמרתי את האמת. אם אומרים את זה על בן אדם רזה, בוא נה, תראה אותו אוכל כמו איזה שמן, אז קיללתי אותו. אם אומרים מה שהוא עושה וככה הוא נראה, אז אמרת פשוט האמת. מה עם הדובוני גומי? נעליים של סטף קרי 11. אה, סטף קרי. וואלה, לא יודע, לא ראיתי אותם. מה זה, החצאיות האלה, לא? וואי, רון, אתה לא מבין כמה הגיבו לי על השיר, אתה לא מבין כמה אני מודה לך. אין לך מה להודות לי, כפרה עליך, תמשיך, אתה טוב, תמשיך בזה. אה, מותק. כן. מתי אתה מציע לי ניסויים? אוי, תראו, חבר'ה, פרופיל מפוברק. קודם כל אני נשוי. מחמיא תודה, אבל אני נשוי. יש מישהו במדינה שלא יודע שאני נשוי? אה, זה לא מעניין. חבר'ה, אם זה לא מעניין אותה שאני נשוי, סימן שזה פרופיל של גבר. חבר'ה, זה טריקים ישנים שמנסים לעשות בשביל לנסות, לפגוע. מנסים דרך, הרי אתם צריכים להבין, אני הורס פה לכל כך הרבה אנשים, גם את הקריירות, גם את המשפחות שלהם, עם האמת. אז מנסים לתפור עליי דברים שלי להחזיר לי. לא יקרה. למה אתה אוכל נבלות? כי אני נשר. אם אני טובל, מה זאת אומרת טובל? מה זה טובל? כמה אתה לוחת... נפטרתי. מה? שירותים פנויים? אחלה חמישי. כרגע שירותים פנויים, כרגע לא. רגע, כן, היא מתלחת פה. כמה פופים יש לך, מאיפה אתה קונה אותם? יש לי איזה 300 פופים מפופ סטופ סטור וממקומות כאלה, מהספנים. אתה הנשר שברח מגן החיות ברמת גן? לא כפרה, אתה הנשר שברח מכלוב הנשרים יחד עם שתי החברות הפרחות שלו מהכלוב ברמת גן. אתה רוצה לעלות ללייב שנספר את הסיפור? אה, איך ברחת? או שאולי תקרא גם לאשתי שקרנית, יקו. בוסית, בוא, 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 אני חייב להעלות אותך, בוא. להטריד אנשים, שתו רדבול וודקה, ישנו גראס, בפינת ליטור, כמו איזה זבל. עזרתי להם, ניסו אותם לשחק את הגברים, עד שהם הפסיקו לשחק את הגברים. ואז פעם בהם מנסים להיכנס ללייב ולשחק אותה, לצייר אותה כאילו אני זה. כפרה, חרבנתי אותך משם כמו זונה קטנה. יא חרבן. הנה, הוא לא עולה, שלחתי לו. כוסית, אחו שרמוטה. בוא, אתה רוצה לשחק את הגבר? אוי, דקליינד, צילמנו מסך, צ'רי גרז, דקליינד. מה, אתה מפחד, כפרה? אז איך יצאת פה עכשיו? התקפלת מהכלוב של הנשרים גם פה כרגע, כפרה. יא סמרטוט. נשר זה לא ליון, בוא תקבל מג'י קפה. חזון של נאץ' ובאז, אבל דומה לג'ירפה. מה? ניסית להיות ראפר עכשיו כאילו? כן, הוא נשמע כמו אחרי סוכריה. תענה, תענה, מנשר מאיבי, אני הנשר המקורי. לא, כפרה, לא כל אחד שמנסה לעלות ללייב, אני מעלה כפרה. זה קלאוד צ'ייסר.
התפטרתי, אחי. יפ. פחדן, יש לי דברים עליך שאף אחד לא יודע? נו, אז גם אתה לא יודע, אמרת אף אחד. בוא, ספר לנו דברים שאף אחד לא יודע. אנחנו מתים לדעת דברים שאף אחד לא יודע. עכשיו בואו נתערב, חבר'ה, רק לפני שאנחנו מעלים אותו, הוא לא יראה את הפנים, הוא יצלם קיר, וינסה לבדות כל מיני דברים עליי, בשביל לראות אם זה יתפוס. סביר להניח זה בובי דיקה הוא, כן. בואו נראה. היי מותק! תראו מה זה. יש לו דברים עליי שאני לא יודע. אוקיי, תקשיב טוב. תיזהר, אני אביא לך את מיקו כהלה! תיזהר! רגע, אבל תגיד לי, כשאתה מצלם אותי, אתה מצלם אותי מהאזור שהבן זוג הנוכחי של מומי נמצא, האם הוא יודע שאתה יושב ליד הבן זוג הקודם של מומי, או שאתה לא יודע? אתה מדבר אנשים בעברת, תקשיב טוב, אני אדבר לך! אני אביא לך את מיכאלה! מיכאלה! תקל גם איך הצופים עלו, זה רק סנדית, רונה ידעת. בוא נעבור למירי רגל, משקפיים מים. מירי רגל, משקפיים, אוי ואבוי. אם אלעד היה רואה את הלייב, הוא היה קולט מה הוא מפספס. בואנה, זה מטורף, אחי, אני תופס לך שתי זוויות, אתה מבין את הרמה? בואנה, זה מדהים. אתה רוצה לצרות אותם? נו. 3, 2, 1. אתם רואים? עכשיו זה משהו אחר לגמרי, זה מדהים. נו, לך לך לך, זה מדהים, מדהים. אין אפקטים, חבר'ה, אין אפקטים כאלה. אתה תיתן דין ודייה. אתה עושה לי פידבק, תראה, אני מוריד אותו. היי, נזמתי מיוט, קאר. לא צריך, הורדתי אותו. אה, טוב, נו, לא נוריד אותך. נזמתי מיוט. יואו, נפטרתי. זה מצלמה בעצם, מה קורה בראש מהסוכר? וואו, מה זה? זה מפוינט אוף יו של דובון. זה היה. מבין? זה אני, וזה ככה אני מרגיש, למטה. וואי, זה חזק. תעשה. הנה, אתם רואים, זה אני, וזה התוצאה של מה שאני מאשם. אתם מבינים? כפרה, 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 כפרה. יואו, תפסו אותך, יאללה, מה אמרה? מה, מה? מה אמרה לי? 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 על האייפון, על הגלקסי? כן, וואי. מה, על הגלקסי? יו, היא תפסה אותי. היא תפסה אותי, אחי, שיש לי אייפון. עכשיו היא ראיתה כי החזקתי את זה ככה, ואז היא ראיתה. מה זה, אתם רואים אותי, ואתם רואים איך... תסתכל מה זה, איך בתמונה למעלה לא רואים את הטלפון, ובתמונה למטה כן רואים את הטלפון? זה קסמי. אתה היית במסע בזמן, אתה מצלם את זה מיקום מקביל. זה מהיקום של מיילס מוראלס בכלל. אתם רואים למה אומרים שאני אש? אני אש, כפרה. כן, המושי הזה צריך להיחסם, ביי מתוק. לא, סתם, שאלו לי זונה שווה, אחי, אנשים מפגרים. תראה איזה אפקטים לבטה, אני לא מצטער אותך, אחי. נראה כאילו אני מתוך התחת של שומרי הגלקסיה. תראה מה זה, מה, איך עשית את זה? כפרה, אני יכול לעשות הכל. אתה לא מבין איזה קטע, עלה מישהו, אמר לי, הוא רוצה להטריל אותי. עכשיו זה מלחיץ, אבל אל תפחד מזה, בסדר? ואז אמרתי, אני אעלה אותך, אתם תראו, הוא יצלם את הפנים שלו וזה, תראה, הוא מצלם אותי מאיזה אחד המרפסות פה. אוקיי, אתה מבין, יעני, ותפס אותי מהזה, אני אתפוס את המניה כזה. איזה שלט מעלים כל הזה, כן. לא, זאת מפגרת, אחי. סיכים לגמרי, אחי. אוי, אוי, רגע, רגע, מנסים לצייר אותי רע. רגע, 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 קבלו טרול מטומטם, קבל. מעניין למה אתה משתעל אם זה כל כך בריחה, משתעלים מתי שזה ממש חזק והולך להשפיע ממש טוב. זה דבר ראשון. סתם שאלה ואתה סתם לוקח את זה לאנשים שבאמת צריכים את זה, אני לוקח את זה? לקחתי את זה מיד, כפרה אני עם 4 פריצות דיסק נשמה יפה שלי, במקום ללכת לרופא ולקחת ממנו מרשם שהוא היה יכול לבזבז על מישהו אחר, אני לוקח את זה ישירות. הבנת? נשמה של אבא של ברבור של בר של טיבטי. ואם ניסית לצייר בתגובה הזאת,
את העובדה שזה לא בריא. אז איך את אומרת שאני לוקח את זה לאנשים חקלו? אין לי מושג איזה דור מוזר. הם הדור שלפני לאנוס את אחותם, אתה מבין? הדור של היום זה הדור שאונס כבר, אתה מבין? ומפטפט. מה עכשיו? הוא הראה לך? עכשיו אני יודע שהולך לבוא לפה משהו שקשור בסטריפקי. איזה שני אנשים שלא יודעים את הכל? לא, הרס לי, מה אני הזה? כי אתה גם חסר, מה אתה רוצה לעשות לו? אתה רוצה לעשות לו התחלה? מקודם, מה הוא עושה לי? רוצה לעבוד על אילן, רוצה, תראה, אני אגיד לו, אני לא יודע מה אתה חושב, שאני לא יודע איפה אתה יושב, אתה יושב בבן אליעזר, אצל החבר שלך וזה וזה וזה, ושאני אראה לך את ההודעה, ואז אני לראות אם אתה נלחץ. אמרתי לו, הוא היה נלחץ, הוא היה נכנס להתקף חרדה. אתה רואה, יש מישהו שמצלם מהפאקינג מרפסת, אחי. בסדר, מה נעשה? שואל לבריאות. צלם אותך ערום פה בבוקר, רוקד צ'אצ'ה. הופה, ואני עושה בעד בפה. הופה. אני שומע, אני שומע. מה העניינים? מה זה? כל פתאום השכן שלו כמו שפץ ביתך יוצא מפה מלמעלה. מה זה שפץ ביתך? תראה את אליעד? איפה אליעד מופיע היום? תגיד לי שאני אוכל לשלוח אותה שהיא תראה את אליעד. את יכולה לראות שמש, יש אליעד קטן, אם את רוצה. אין פה אליעד, איך אני אראה לך אליעד? את האפקטים של גד... הבן אדם... עם וידאו שלו בטריפים, בלמטה, בפיצול אישיות, והוא שופט אחרים. ברור שאני אשפוט אחרים. כי אני לא מעלה לך סרטונים ואומר לכם, חבר'ה, יאו, תתני לי עוד חינה, תתני לי עוד חינה, תראו אותי, אתם אוהבים אותי כי אני מסטול, אז אני מאשן. מבינה, זה לא אותו דבר, אני מאשן של הכיף. לא מנסה לעשות לך מזה תנועה. איזה לייף של כאב, הוא זורך להיות. רון, מה השיר הכי טוב של ליל וויין לדעתך? 6 foot 7 foot. לא. הוא שיר של ליל וויין, לא שיר של ליל וויין פיצ'רינג סטטיק מייג'ור ששר שם, אתה מבין? ולוליפופ זה לא כזה טוב. מתי תעשה ביקורת על שווארמה? מתי שלא יהיה לי מה לעשות בחיים. זה לא מה שכתבו. אתה דורש באטל עם סאב אחרי שבתוך פאבלו? מה? מי זה פאבלו? פאבלו רוזנברג? דש משלומי סוויסה? לא, אבל אתה... אני יודע שהוא כותב אותם, בגלל זה אני יודע מה לקרוא ומה לא לקרוא. מתי תעשה ביקורת שווארמה על פלאפל? בגלל זה... אתה לא מבין למה אני קורא חצי בשביל שהוא יתעצבן ויגיד זה לא מה שהוא כתב, ואז אני יודע איזה תגובות זה הוא. הוא אהבל, אתה מבין? הוא עם המשקפיים והוא סתום. הוא לא... אתה חושב שאתה טריל טרול כפרה? אני נולדתי בטוב טוב הגמד בפרק 6 בתור אחד מהטרולים. אם אני אשקיע, אתה לא תצא מהבית. אז אם אתה תשקיע כפרה. כן, אבל זה ברמות קשות, כאילו, קשות. יו, חבל שהוא לא פתח לייב עכשיו, אתה יודע מה זה? אתה יודע כמה פרופילים למומי לוי עם תמונה הייתי פותח? אתה לא מבין בכלל. תראה את הקעקוע ברגל, תראי בשביל זה. אני לא יודע, אני מרגיש לאן זה הולך, זה מתחיל לומר. זה אחד המזעזעים, אחי. זה אחד המזעזעים. אין גבוה. נתתי לריילי לעשות לי... אין הדרך לא היית שם, אין הדרך לא היית שם. לא, יש לי זה, יש לי בחור ש... לא, לא, יש לי דורית הרגל. זה לא, אני אגלף מהצד כמו פסט טראמה, מה אתה? תביא כל פעם רגע. לא, יש לי בן אדם שאמר לי שכל בסדר. שלמה, קודם כל אתה צריך להפסיק לשלוח את השלט ההודעות האלה, בסדר. נוראי. אני לא שלמה. אה, אתה לא? לא, אני אבין. יש פה סוטה מין טרול שכרגע יושב בבית של אמא שלו בגיל 40 עם חולציים קטנים של טחינה. בתוך החדר, יושב עם תחתונים, שתבין, יש לו קטמים של טחינה, אבל זה גם קטמים לפני שבוע, שאימא שלו הביאה לו 10 שקל לפלאפל, כי לא, היא קיבלה את הביטוח לאומי בדיוק. רון, זה נראה כמו הקליפ שלך, פעילה מדלת, פתחתי לך דתחת? לא מאמין לך. זה קליפ שאתה ימסל תפילות? קליפ. צילמתי את זה בטלפון גם, אתה מפגר קליפ. רשמתי הקליפ הרשמי של הטריל, אחי, זה טומטם זה. עכשיו אנחנו יודעים מי זה צ'ארה גרז. מי זה? אתה יודע מי זה? זה אתה. לא, זה לא אני. זה לא אתה? לא. לא, ככה בדקתי. לא, זה 9 מילימטר. רק בן אדם שמדבר על השטויות, אתה צריך להבין, הוא שלח לי לפני שבוע בפייסבוק. מגילה, ועכשיו מה מעצבן בהודעות שלו? כל אות בהודעה נפרדת. עכשיו תקשיב, זה הדבר הכי חופר בעולם. אתה צריך להבין, אח שלי, שאתה... יוריד
אח שלי הכניס ביחד, ורציתי לעשות לו אימוג'י כפיים, כאילו, נחצת שתי מילים, קיצרת, אבל זה לא קרה. שאתה יוריד עליי. מי אכפת לו ממך? שואלים אותי עליך, ואני אומר, יברח מהשדים שלו, מה אתה רוצה כבר, יא חובר? או הלכת רוצה את הדיס על עצמי, סיפרת שם כאילו אנחנו חברים, כאילו היינו בצבא ביחד. פגשתי אותך פעמיים בחיים שלי, עם כל הכבוד. מה אתה עכשיו? וואו, מה זה, אני בוער. זה לא אותו מקדם, הסוכריות האלה, לא טוב בכלל. טוב, היה ילק לא טוב בכלל, טוב מעולה. על מה אתה מדבר? טוב דבש. פה יודעים ששלמה לא יודע עליי כלום, הוא רשם יא בן זונה עם קטן. הוא מכיר אותי, הוא היה... רואי שזה לא בריא, זה לא בריא, מגלל זה אתה משתהל, הנה כולם יראו, כל עם ישראל, זה... יאללה, אתם מכירים את אח של אליסף סמסונג, דוד סולומון? מכירים אותו? לא, מי שזה חשוב יותר מדי רחב, באותו רגע אתה מסתכל אחורה. כן, כן, זה לא אתה, זה לא אתה. תפמיל אנשים. אח של אליסף סמסונג זה אלי, אלי לקח שיומי. אלי לקח שיומי. אלי... יש לו יציאות למניה כזה. לא יודע, זה האח של אלי אסף סמסונג, זה אלי לקח שיומי. אלי לקח שיומי, אני לא יכול, אחי, זה פאנץ' חזק. אלי אסף סמסונג, אלי לקח שיומי. מה זה, חסמת לי את הפרופיל? לא הבנתי. ליוסי הביא נוקיה, לא. אז איך אתה לא קורא את הדברים המוכרעים? יכול להיות שחסמתי אותו, זה יכול להיות שחסמתי אותו. חפש, כלב ים, חפש כלב ים. איפה כלב יא? אי די אי די אי יו, אנחנו הולכים, אנחנו הולכים. זהו, די, סביק, אני גם נפטרתי. יו, יו. אני מביא את הרוויזות. איפה כלב יא? מה כלב יא, נו? איפה כלב יא? אני לא הבנתי מה אתה רוצה, אחי. תראה. אין לי ידיעה דיודי, נראה לי... אה, כי יש לי מודרייטורים גם בלייב, סביר להניח... לא, מה, הם מסתל בטעינים, אני... אה, הנה אתה. היית מנשא עם הראש הגמי, אה, אתה מבין, זה לא... כלב ים.